מה אתה חושב? מה אתה חושב שאני עשיתי בכל הזמן הזה? 24 שנים האחרונות. מה היה שם? גברים, לא אחד, המון, אחד אחרי השני. תגיד, מקצוע, שחקנים, רופאים, עורכי דין, אמנים, על מה אתה רוצה שאני אספר לך? על הדירות שלהם, על המכוניות שלהם, על החופשות, אולי על הפרידות? איך אתה חושב שאני העברתי את 24 השנים האחרונות? כמעט אף פעם לא הייתי לבד. אבל תמיד חיכיתי. כי אף אחד מהם לא היה כמוך, כמו שהיית אז. אף אחד לא יכול היה להתעלות מעבר למה שהיה צפוי שיהיה. לא היה שם כלום, לא חופש, כלום. שנים שלמות, רק הכנות, תוכניות, ניסיונות. עכשיו אל תספר לי, אל תבוא ותספר לי שאתה בדיוק אותו דבר.